שלום וערב טוב לשר בריאות ניצן הורוביץ. ערב טוב לך ולכל הצופות והצופים. ותודה שהצטרפת אלינו. אדוני השר, אם זה היה בנימין נתניהו שתוקף את שומרי הסף או את הפקידות הבכירה, כבר הייתם מגישים הצעת אי אמון בממשלה או הפגנה בבלפור או שניהם. אתה הסתפקת בציוץ. האם כאן תגנה את המתקפה של נפתלי בנט נגד אנשי משרדך? אנשי משרדי ובכלל מומחי משרד הבריאות ואנשי מערכת הבריאות עושים עבודה מדהימה, ואני מגבה אותם ב-100%. אני תומך בהם משום שאני תומך במדע וברפואה, וזה תמיד השיקול הראשון שלנו בכל החלטה שאנחנו לוקחים, וכך היה לאורך כל הדרך. זה גם לא השיקול היחיד. בפני מקבלי ההחלטות, שזה אנחנו, יש מגוון שיקולים. אבל החובה, ואני אומר את זה, החובה של המומחים, של מומחי הבריאות, היא להציג לנו, למקבלי ההחלטות, את ההמלצה המקצועית שלהם. ואני לא אומר שזה רצון, לא, זה פשוט החובה. זה מובן מאליו. למה הוא היה צריך לתקוף אותם? יפה. עוד על הדוכן, באום הוא תקף אותם והודיע שהוא לא יקשיב להם. למה זה חושב, נועד העניין אני הזה? אני חושב שזה היה מיותר, ואני מצטער על כך שזה נעשה. מה זה העניין הזה? אני שמח על ההתכסחות עם שרון אלרועי פרייס. לשסות הורים בהורים סביב שאלת החיסונים, זה המפייס הלאומי? זו ממשלת השינוי שהקמתם? בוודאי שזה לא מקובל עליי, ואני אומר לך את זה בצורה מפורשת. אנשי משרד הבריאות, שרון שנקבת בשמה, אנשים אחרים, הם אנשים מקצועיים ומסורים ועושים עבודה לעילה. ואני, שהשליחות שלי בפוליטיקה עכשיו, בממשלה הזאת, היא לחזק את הבריאות הציבורית שהורעבה במשך שנים, כן. ושהחזיקו אותה תמיד במין עניבת חנק כזאת, אני מחזק את המומחים, ואנחנו מקדמים ביחד את המדיניות הזאת של חיסונים ותקנים. חיסונים לציבור ותקנים לחיזוק מערכת הבריאות. זאת המדיניות, והיא עובדת. ואני יכול להגיד לך שבימים האחרונים הנתונים יורדים והמגמה היא חיובית. אז בוא נדבר על הנתונים, כי יש נתונים שלא יורדים. לא מספרי המתים, לא החולים הקשים, לא מאושפזי האקמו, והמומחים שלך ממליצים שוב ושוב על הגבלות. גם ימליצו בישיבת קבינט הקורונה. האם הממשלה שלכם מקדשת את הכלכלה על פני החיים? אני מבקש שתדייג. אל תפיץ נתונים לא נכונים. מה לא נכון? המספר של החולים הקשים נמצא בירידה. הוא לפעמים קופץ למעלה, לפעמים קופץ למטה. לא, הוא לא קופץ למעלה. זה מעל ומתחת ל-700. תראה, בוא, אני מסתכל על הנתונים, והנתונים הם לפניי. מספר הנדבקים יורד, אחוז הנבדקים יורד, החיובי. זה נכון. מספר החולים קשה נמצא בירידה. מה שעולה זה המאפיין המיוחד של הגל הזה, וזה המונשמים, אלה שמחוברים גם מתוכם למכונת לב ריאה, לאקמו. למה זה קורה? כי כמעט כל החולים הקשים החדשים הם אנשים שלא התחסנו, ואצלם, במיוחד אצל אנשים צעירים, בני 40, 30, 50, ההידרדרות למצב של מונשם, למצב של מחובר לאקמו, היא הרבה יותר מהירה. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן ירידה בחולים הקשים, כי אנשים מחוסנים כמעט ולא מגיעים היום לבתי החולים, ובקרב אלה שמגיעים, שהם רובם לא מחוסנים, ההידרדרות יכולה להיות מאוד מהירה. עכשיו, הפתרון הוא, כמו שאמרתי לך, חיסונים, okay. ובצד השני, חיזוק השר. מערכת הבריאות. אדוני השר, האם זה לא עניין פוליטי? כי המומחים שלך ממליצים על הגבלות, ואתם אומרים שום הגבלות. יכול להיות שבגלל שנתניהו עשה סגר, אתם תעשו הכל הפוך ממנו, לא הגבלות של הופעות, לא שלמה ארצי, לא פנג'ויה, כי זה הפוך ממה שהיה קודם? לא כי זה הפוך ממה שהיה קודם, כי זה פשוט לא נכון. לא נכון לסגור את המדינה, לא נכון להשבית, לא לסגור, לא נכון לצמצם. הם מציעים מגבלות, הם לא מציעים לסגור מדינה, הם מציעים מגבלות, סליחה, המומחים. מגבלות, מגבלות יש. יש מגבלות של התקהלות, יש מגבלות של תו ירוק, יש בדיקות רחבות מאוד, יש בידודים, יש סט שלם של צעדים שאני נקטתי אותם מההתחלה. דבר אחד אני לא מוכן לעשות. אני לא מוכן לסגור את המדינה כל פעם שיש כאן בעיה בריאותית. אנחנו לא יכולים לחיות בצורה הזו. אנחנו צריכים לחיות לצד הקורונה, משום שהיא לא עומדת להיעלם. אני רוצה לשאול אותך, פייזר, השר הורוביץ, פייזר מבקשת מה-FDA לחסן את בני ה-5 עד 12, יש להם תוצאות של ניסוי. למה בעצם לחכות? אם הבוסטר לא חיכיתם, אמרתם ישראל וארצות הברית עושות כל אחת את מה שנכון לה.
למה לא לחסן את הילדים? כי יש הבדל בין הבוסטר לבין שינוי בהתוויה לגבי גיל. ולכן בעניין הזה אנחנו ננקוט בצעדים שנוקטים בהם בעולם. ואנחנו כך עשינו לאורך כל הדרך. בוסטר שניתן, ואני אומר לך את זה כי התוצאות שלו הן יוצאות מגדר הרגיל, גם מבחינת בטיחות ויעילות, בוסטר הוא אותו חיסון שניתן קודם. ומדינת ישראל עשתה את זה עם הרבה חיסונים לאורך כל הדרך במהלך השנים. לא לחסן את הילדים עד אישור ה-FDA. אנחנו מחכים לאישור של האמריקאים. זה מה שאתה אומר בעצם. אנחנו קודם כל, חברת פייזר וגם חברות אחרות ביקשו את האישור הזה. אז קודם לא נחכה שהם יקבלו את האישור, כי עם החיסונים שלהם אנחנו משתמשים. אוקיי. מה דעתך על ההיעלמות של הפלסטינים מנאום בנט באום? כי על העניין הזה לא צייצת. אז הנה בוא, אני אגיד לך את זה עכשיו, תזכה לשמוע את זה ישירות מפי. תשמע, זה לא סוד שביני לבין בנט יש חילוקי דעות בנושא המדיני. אני משוכנע שפתרון שתי המדינות, שלא מקובל על בנט, פתרון שתי המדינות להשקפתי ולהשקפת מרץ, הוא הדרך היחידה. הוא הדרך היחידה לפתרון הסכסוך, שהוא בעצם הסכסוך הכי קשה שלנו, בינינו לבין הפלסטינים. ואני מאמין בזה, אני חושב שיש פרטנר, ואני אומר לך שגם במסגרת הממשלה הזאת, כמו שאתה רואה ויודע, אנחנו מקיימים מגעים עם הפלסטינים, ואני רוצה שזה יהיה יותר, עד כדי תהליך מדיני של ממש. ניצן הורוביץ, שר הבריאות, תודה רבה לך. תודה רבה וערב טוב.